בוקר טוב, בוקר אור. אני פשוט קיבלתי מסר להעביר אותו הלאה לכל מי שסיים מערכת יחסים כרגע עם מישהו או עם מישהי ונשאר בבית משהו ממנו. זה יכול להיות בגדים, איזשהו, לא משנה מה, זה באמת לא משנה מה, טבעת, איזשהו בושם, לא משנה מה. תנקו את הבית שלכם מהאנרגיה הקודמת כדי לזמן את הבא בתור. אז פשוט אנרגיה תוקעת, חוסמת. האנרגיה שלו נמצאת בבית, ואת רוצה כרגע לסיים את זה ונמשיך הלאה, ואת לא מבינה מה תוקע אותך. אז מה שתוקע אותך זה האנרגיה שלו. אז בבקשה, קחו את הטיפ ותעשו שיעורי בית. תתייעצו מה באמת עושים עם כל דבר ודבר, כי יש הבדל בין סידור או בגד או טבעת. יש הבדל. כל דבר מהם צריך הסתכלות אחרת ולסיים את זה אחרת. אז תתייעצו ותשאלו. שיהיה לכם יום מבורך. כל טוב. לא, מרים, משהו.